ספר הלב הוא ספר יצירה והשראה לילדות ונערות. בתוכו יש שאלות מעצימות, מקום לצייר ולכתוב, ובעיקר להכיר את עצמן ואת כוחותיהן. מזמינה אתכם להצטרף ולקחת חלק בפרויקט ה-Head Start לספר המיוחד הזה, ספר הלב. לקראת יום הולדת 7 של ביתי הבכורה, רציתי לתת לה מתנה בעלת ערך. היה חשוב לי לחבר אותה לעצמה, לתת לה משהו מיוחד שיזכיר לה את הכוח הפנימי שלה ואת המצפן שלה. זהו דור שלא חייב בכלל ללמוד לכתוב פיזית. ויש ערך בעיניי לספר מוחשי, לגעת, לדפדף, ליהנות מהרצף. הלוואי שהיה לי ספר כזה כילדה, שהוא מקום משלי, שהוא גם מעורר השראה, גם שואל אותי שאלות על עצמי, וגם מחבר אותי לכוחות שלי ומזכיר לי מה חשוב ואהוב בעיניי. הספר כמעט מוכן, ורק בעזרתכם הוא יוכל לצאת לאור ולהגיע לעשרות, מאות ואפילו יותר ילדות ונערות. מוזמנים להצטרף ולקחת חלק בפרויקט. בפרויקט Head Start. לתמוך בספר הלב בשביל כל הילדות והנערות המופלאות. תודה. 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 תודה.